אנחנו עוד ננסה רגע פסיק, דודי פטימר נמצא כאן חוקר מוזיקה, אתה לא מופתע מהדברים האלה, וזה רק אולי... אבל זה מרגש ברמות. מרגש ברמות, זה רק מעיד הדברים שיודעים שהאיש... כן, על הצניעות של הבן אדם ועל התואר המידות, כמו שציינת מקודם, ומבחינה מוזיקלית, מקצועית, הבן אדם היה מהפכן. הוא תמיד חיפש את הסאונד החדש, בין אם זה רוק אנד רול, בין אם זה גל יווני בתקופה מסוימת. שזה לא מובן מאליו, כי הוא כבר הצליח. הוא הכי יכול להישאר בז'אנר הספציפי שלו, אבל הוא... הוא תמיד חיפש את האדם לשבור מוסכמות. כשאף אחד לא שר רוק אנד רול, הוא דווקא לקח את שלום חנוך ויאללה, בוא נעשה רוק אנד רול. כשאף אחד לא שר כל כך יוונית, הוא בא ושר... שיר השיירה. שיר השיירה, כשנבוא נגיד. הוא תמיד חיפש את הסאונד הבא, והוא גם לקח כישרונות צעירים שהיו אנונימיים לחלוטין, אף אחד לא הכיר אותם, מיקי גבריאלוב, יוני רכטר היה מוכר בכוורת, אבל מיקי גבריאלוב, קלפטר, הוא לקח אותם וטיפח אותם, ויחד הם יצאו לדרך, הוא לקח אימור, הרי לקחת מישהו חדש, שלום חנוך, אף אחד לא הכיר אותו, הוא היה יוצא להקת הנחל, ביישן, מופנב, ואריק איינשטיין, לא רק שהוא לקח אותו ליצור איתו, שם אותו בעטיפת אלבום. שזה משהו שלא היה נהוג אז. על שבלול, זה אחת התמונות, בדיוק אף סיבור של הפנס, הנה, אחת התמונות האיקוניות והמוכרות במוזיקה הישראלית. וזה משהו שלא היה נהוג עד אז. לקחת אדם אנונימי ולשים אותו בעטיפה עם הקרדיטים, הרי זה אלבום של אריק איינשטיין. הוא כתב אריק איינשטיין ושלום חנוך, זה הצניעות של בן אדם. והוא גם היה שחקן מוכשר, כבלים, זה אחד הסרטים שמוכיחים אותו כאחד השחקנים המכוננים, גם הסרטים כמובן מציצים ועיניים... לול. יש הרבה שחקנים טובים והרבה זמרים טובים, אבל היה בו איזשהו קסם שגרם לכולם לאהוב אותו. אתה יכול להצביע מה זה היה? אני חושב שזה כי הוא היה הצבר האולטימטיבי. הוא היה גם בלהקה צבאית, להקת הנחל בשנות ה-50. להקת הנחל הייתה שיא הצבריות בתקופה ההיא. כשהיו לה להקות, כמובן, הייתה לה משמעות יותר מאשר היום, מבחינת הציבור. הוא שר שירים על ארץ ישראל, הוא שר את הדברים הפשוטים, את שפת הרחוב, הוא שר על נגיד על הגימנסיה, שיר על הגימנסיה. אני חושב על דברים כאלו, הוא נגע בכל ה... המיתוסים הישראלים, והכניס אותם למיינסטרים, למוזיקה, ולכן קל לכולם להתחבר, וגם העובדה שהוא גם שר לילדים, גם שר למבוגרים, וכולם התחברו, הרי ששומעים את, אני יודע, את אוף גוזל, הילדים רואים בזה שיר ילדים, והמבוגרים רואים בזה שיר מרגש על, כן. על ילדים שעוזבים את הקן. כן, בוודאי. ולכן אריק איינשטיין דיבר לכולם, במכך. לא, קשה מאוד להיות רק בקונצנזוס. אני מניח שעם הזמן גם היו כל מיני אולי ויש שמועות על יריבויות כאלה ואחרות. כן, בכל זאת אנחנו בתעשיית המוזיקה, ויריבות היא דבר בריא, כל עוד זה לא גולש לפסים אישיים. תמיד השוו טוב את יורם גאון. שהיו בלהקה ביחד. כן, עשו מסלול משותף, להקת הנחל, גשר הירקון, ואז אריק פנה לרוק אנד רול, ויורם גאון פנה יותר שירי ארץ ישראל, קזבלן. אגב, קזבלן, אריק איינשטיין היה אמור להיות בתפקיד של קזבלן. באמת? כן, לפני... לא רצה לעשות את האודישן. כן, הציעו לו אודישן, ואיכשהו זה לא יצא שהוא לא זרם לאודישן, ויורם גאון הוקפץ מארצות הברית, ישר וקיבל... יצא לא טוב. כן, תארו לכם מה קורה. מתאים לו האמת, האמת מתאים. מתאים, אין מה לומר, יורם זה יורם. כן. אז זה רק שמועות על יריבות, לא יודעים משהו ספציפי שקרה. זה כמו שהיה אז יפה ושושנה. הייתה קצת יריבות, אבל זה לא באמת יריבות, ירדנה ואופרה. זה יותר עניין של התקשורת, יחסי ציבור. זה עושה טוב לכל אומן שיש יריבות. ביצירות המאוחרות שלו זה היה פחות ארץ ישראלי, יותר אהבה, נכון? גיטרה וכינור, שירים על תל אביב, על בית, על פעם. נכון, ואולי בגלל זה גם היצירות האחרונות שלו, בשנים האחרונות, עם גיא בוקטי, פיטר רוט, שלו יצירות נהדרות, אבל הם לא זכו למספיק חשיפה. למרות שב-2010 הוא זכה לאמן המושמע ביותר באקום, אבל השירים הישנים. כן. זה אומר שגם הוא התבגר, גם הדור התחלף, כבר הייתה מוזיקה מזרחית יותר, ובכלל, דור צעיר בה, זה באופן טבעי. אבל כן, הוא פחות עסק בארץ ישראל, הוא כנראה היה פחות נאיבי. כנראה אני ואתה לא היה נולד. בשנים האחרונות אולי. בסדר, זה הגיוני שבן אדם מתפתח. יש אולי סיפור מיוחד מאחורי איזשהו שיר שאנחנו לא יודעים? סיפור מאחורי איזה שיר?
יש הרבה סיפורים מאחורי השירים של אריק, אבל נניח, התקלת אותי עכשיו. במדינת הגמדים. במדינת הגמדים. על מי השיר במדינת הגמדים? תראה, זה לא שיר, זה שיר ילדים אולטימטיבי. כן. שאריק איינשטיין לקח אותו והחליט להפוך אותו, במקור שר את זה יצחק לוי, היה זמר כזה ששר בלדינו. ואריק איינשטיין לקח את זה והפך אותו פתאום לשיר שכל הילדים מתחברים אליו. כן. זה משהו שצריך להיות ממש בעל כישרון, כדי לקחת שיר שהוא לא נכתב במיוחד לילדים, ולהפוך אותו לשיר שכל ילד מזדהה איתו. אני חושב שכולנו עצובים, לא רק על לכתו, אלא גם שדור שלם לא זכה לראות אותו על הבמה. דורות שלמים. אתה ראית אותו בסלון, אבל דורות שלמים לא זכו לראות אותו על הבמה. לא אולי... על הבמה, אבל יש מופעי מחווה. בדיוק, אולי עמית יתקן את המצב. עמית מורשת. עמית מורשת, בוקר טוב.